איך סבתא אסתי? אתם שואלים איפה סבתא? בואו אני אספר לכם על סבתא. אתם יודעים שסבתא אסתי שלכם היא אימא שלי, ואני חיפשתי שירים אל או על אימא. וגיליתי שרוב הזמרים הם גברים, המודים ומשבחים את אימא שלהם על בישול וגיוץ מדים, מבקשים שאימא תחבק אותם חזק ולעולם לא להיפרד, ומצהירים שאין בעולם אהבה כמו זו של אימא. ומול כל שעה לפזמונים, אני קצת מרימה גבה, כי יש לי אימא קצת אחרת, לא בדיוק אימא אדמה, אלא אימא של מילים. לי יש בספרייה מילון אבן שושן, מתנה מאימא. אני לא מכירה אף חבר שלי שמחזיק מילון כזה בספרייה, או שגדל על משחקי חרוזים, או שיש לו מחברת עם משפטים ושיבושים שאמר בילדות, ואלבום תמונות שיש בו יותר מלל מתמונות. אני גם לא מכירה מישהו ששולח אס.אם.אס לאמא מהי בנך ומקבל תשובה, או ששולח לשיר ומקבל אותו בחרוזים. מאחלת לה עוד 60 שנות הנאה מכל רגע בחיים, ושהיא תמיד תמשיך ללמוד ולהתפתח כל שנה. לגבי איפה היא... הגעתי לסוף שבוע, אולי היא עושה קניות בעדן טבע מרקט לכבוד זה. איפה סבתא אסתי? קיבלנו מידע שסבתא אסתי הלכה לטבע מרקט. אתם שואלים אותי איפה סבתא אסתי? אני לא יודעת, אבל לפני זה אני רוצה לספר לכם כמה דברים על סבתא אסתי. סבתא אסתי היא החמות הכי טובה בעולם. היא הכי טובה שיכולתי לאחל לעצמי. היא חברה טובה והיא סבתא מושלמת. אתם רוצים שאני אספר לכם מה אני אוהבת בה במיוחד? היא חמה ואוהבת. היא יכולה להיכנס מתחת לשולחן ולהשתולל איתכם כמו ילדה. היא תמיד משתפת ומספרת, ואני יכולה לנהל איתה שיחות נורא מעניינות. היא מאוד אוהבת את שלושת הגברים בחיי, שזה אתה וים ואבא. וכשאני אהיה גדולה, אני רוצה להיות בדיוק כמו סבתא אסתי. ומה אני מאחלת לה ליום הולדת? אני מאחלת לה שהיא תמשיך להיות מלאת אנרגיות כמו שהיא תמיד, אבל שגם תלמד לנוח. ושהיא תמצא את הנסיך שלה וביחד הם יכבשו את העולם. וחוץ מזה אני מאוד מאוד אוהבת אותה. אולי היא הלכה לאוניברסיטה ללמד. יש לנו מידע סבתא אסתי באוניברסיטה. אם יודעים מי הולך, אם את שואלת אותי מה אתם עושים ואני אומרת הולכים לים, ברור שנשמעת אנחנו. אם אומרים הולכים לים, אז לא יודעים מי הולך, זה שני דברים אחרים. רק הראשון הוא מקוצר והשני הוא סתמי. סבתא אסתי עובדת ברוזנברג, היא עובדת פה. רגילה. איפה סבתא אסתי אתם שואלים? קצת לפני שהיא הייתה סבתא, היא הייתה דודה. ולא סתם דודה, הדודה, בהי הידיעה. דודה אסתי תמיד הייתה שם בשבילנו. תמיד! לפנק, לפנק, לפנק. תמיד אהבנו לבוא אליה בחגים, ובעיקר בפסח. אז אהבנו לבדוק אם אנחנו זוכרים את האנקדוטות שהיא סיפרה לנו על ההגדה בשנה שעברה. אגב, אתה זוכר את הקטע הזה עם האצבע אחת על הים, 5 אצבעות על המה? אורי, רבן גמליאל אמר במפורש, כאילו 10 מכות הפלת על מצרים, אצבע אלוהימי, 50 מכות הפלת על ים סוף, יד אלוהימי, את מביכה כל שנה. דודה אסתי היא דודה, ובטח האישה בת ה-60 הכי מגניבה, כיפית,
כולי שחבלה סבבה רצח, חשמל אש. או כמו שאומרים אצלכם במגדל השן, אשת חיל מי ימצא, שושנה בין החוכים, היפה בנשים פרח היסמין. דודה אסתי תמיד הייתה בשלנית מצוינת. למרות ככה שבזמן האחרון באדיבות דוקטור לו נכנסו רכיבים קצת יותר אקזוטיים לתפריט, אם זה תה סרפדים, אם זה נזיד עדשים ואם זה עז אורגנית בלבד, אבל אנחנו בסדר עם זה. אז איפה סבתא אסתי אתם שואלים? אולי יצא לפנסיה? תנסו אולי בריקודי ים. איפה סבתא אסתי? את יודעת איפה סבתא אסתי? את יודעת איפה סבתא אסתי? אתה יודע? איפה? אתה יודע איפה סבתא אסתי? איפה סבתא אסתי? שלא יאומן, אתם פספסתם אותם בשנייה, היא עכשיו רצה. חבל. אוי, סבתא, סבתא. איזה סבתא? זה סבתא זה. זה ילדה בת 7, זה סבתא זה. אוי, אסתי, זה לא יאומן, באמת. אתם יודעים שאסתי נקראת על שם הרבנית אסתר, שהייתה נשואה לרב שלמה חסיד, הרב הראשי של לודג', שעל שמו אני נקרא. זאת אומרת, אני ואסתי נקראים על שם רב ורבנית, שנספו כן, ולא זכו כן. ואנחנו צריכים להגשים אותם, כן? רואים עלינו את העניין הזה של הרבניות. לא, אסתי באמת... האימג' הראשון שלי זה בגיל, כשאני הייתי בן 6 ואסתי בת 4, אבא שלנו, יצחק, הועיד אותנו להיות צמד שתהיה לו הצלחה עולמית, לא ישראלית. והוא לימד אותנו את השיר האלמותי, ממרומים ברכה יורדת, עם צומח בשממה, עם מצא את המולדת, שב אדם לאדמה. אני כמובן דקלמתי את זה, כי אני השחקן, ואסתי שרה את השיר, ממרומים ברכה יורדת, עם צומח בשממה. והוא שלח אותנו להופיע לפני השכנים, זה היה כישלון נורא, השכנים ביקשו לעבור דירה, לקח אותנו לכל תחרות חובבנים אפשרית, ואנחנו פשוט, זה היה בושה וחרפה, זרקו אותנו מכל במה אפשרית בארץ. אנחנו רוצים לברך את אסתי, שהגיע פתאום לגיל 60. איך פתאום עברו 60 שנה? תראו מה זה, בן אדם רגע אחד לא משגיח, 60. החיים היו צריכים להיות הפוך, כמו שאני תמיד אומר. היינו צריכים להיוולד בגיל 100, בגיל 60, אנחנו כבר בני 40, הילדים גדלו, התגרשנו, עוזבים את הבית, יוצאים לפנסיה ומתחילים לחיות. אז הברבים, 5 הברבים, כן, הגרעין הקשה, מברכים את אסתי, כי אסתי השראה לכולנו. אנחנו עושים את הכל בדרך הארוכה והקשה, ודווקא אסתי מצא מפתח איך לעשות. פתאום באמצע החיים היא הבינה איך הדברים עובדים, והיא מלמדת אותנו, בחוסר הצלחה עדיין, איך להגשים את עצמה, איך להגשים גם קריירה, גם עבודה, גם חיים פרטיים. היא רוקדת עם... אי אפשר לתאר, זאת אומרת, אין תחביב אחד בעולם חוץ מקפיצה במות שאסתי לא עושה, ועוד בלילה היא יוצאת אל הגג ומתקשרת עם זה. לא, אי אפשר לתאר, זה פשוט האישה הטוטלית, הביונית. אנחנו מאוד אוהבים אותך, אסתי, באמת. את באמת אחות יקרה ואהובה, ותשמרי על עצמך ועל בריאותך, ואני מנשק אותך, והייתי בוכה, אבל פשוט לא נעים לי מהילד. ואגב, אם אתם מחפשים את אסתי, היא נמצאת או בבליינד דייט, ה-417 שלה השבוע. Dance me to your beauty where they burn. או היא רוקדת עם איזה נכים באיזה מקום, כי יש פשוט קבוצות של נכים בכל העולם, בדנמרק, בקניה, אין מקום שהיא לא מגיעה אליו. אז תבדקו אופו, אתם תמצאו אותה. או ליתר דיוק, לא תמצאו אותה כי היא פשוט עפה. אסתי, מזל טוב בובלה. כי
קיבלנו מידע שסבתא הלכה לריקודים עם הנחלים. לא יודעת, איפה היא? איפה היא? אולי היא בהימאליה, אולי היא נוסעה לחול עכשיו לכבוש את האברסט. אני כבר לא יודעת איפה לחפש אותה. אחותי היקרה, אני רוצה לשים את ראשי בחיקך, לחבק אותך, לנשק אותך, אני אוהבת אותך. איפה את? קיבלנו מידע שסבתא נסעה לחו"ל. הייתי בפריז וגם ברומא, ראיתי את שבעת פלאי תבל, בקוטב הצפוני וגם דרומה, אך אין מקום כמו ארץ ישראל. אולי שתה בשירה אולי הוא שר כיף, אולי הוא שר את הכיף חיים שלה. איפה סבתא אסתי? אני גם שואלת איפה, היא צריכה לשמור עליך עכשיו בזמן שאני בקליניקה. האמת, אתם מחפשים את סבתא אסתי ילדים, אני אגיד לכם משהו על סבתא אסתי. סבתא אסתי מסוגלת לעזור לי ב5 דברים בו זמנית. לשמור על הילדים, אנחנו בו זמנית עושות הצעה לדוקטורט, בזמן שהיא רוחצת כלים, מקפלת כביסה ורוחצת את הילדים בו זמנית, והכל בסדר עם חיוך על השפתיים ורינה בלב. סבתא אסתי היא פשוט סבתא מושלמת ואימא מקסימה ביותר. אנחנו חזרנו עכשיו מההרצאה בפדובה ושאני הרציתי והיא באה וליוותה אותי והקשיבה לי, זה היה כל כך מרגש, איזה טיול מקסים. נדמה לי שהיא אמרה לי שבין זה שהיא שומרת על הילדים לריקודי עם היא הולכת לשביל ישראל, תוכלו למצוא אותה שם. איפה סבתא אסתי? קיבלנו מידע שסבתא הלכה לחו"ל. השביל הזה מתחיל כאן, בין סניף בנק למעיין, לא סלול, לא תמיד מסומן. השביל הזה מתחיל כאן. איפה סבתא אסתי? חיפשנו אותה בכל מקום, איפה סבתא אסתי? תשמע, לי אין מושג, אני יושבת עם האיש הזה שמזכיר קצת את שאול ומשחקת איתו שחמט. אבל סבתא אסתי, עוד אז כשהייתי קטנה קיבלתי ממנה מתנה, מודל של אישה שלא מוותרת ועל זכויותיה שומרת. והיום כשאני כבר גדולה, על שלי עומדת לבד, זוכרת אני בת של מי, וזאת אזכור לה לעד. אולי, אם לא מצאת באף מקום אחר, אם לא מצאת בליגה הערבית, אם לא מצאת בשום מקום אחר, אולי יש סיכוי קלוש שהיא בבית. קיבלנו מידע שסבתא הלכה הביתה.
קשה לדעת. היא כל הזמן מתרוצצת. אתם יודעים שלפני שהיא הייתה סבתא שלכם, היא הייתה אימא שלי? אימא שלי. נכון, ואני מאוד אהבתי אותה וחיבקתי אותה כל הזמן. כן. היה לה חשוב ללמד אותי הרבה דברים, והיא באמת, ושאנחנו נגדל ונתפתח, והיא באמת לימדה אותי הרבה דברים. אפילו למדתי אצלה באוניברסיטה. תמיד כיף לי לדבר איתה. היא חמה ואוהבת, היא נדיבה ומלאת שובבות ילדית. היא עוזרת למי שצריך ומתי שרק צריך. והיא גם מבלה איתכם הרבה. לפעמים נדמה לי שהיא רצה כל כך הרבה, היא כמעט הספיקה יותר מ3 אנשים. ובחיים שלה היו 4 תקופות שכל אחת... הנה אנשים! כן, שכל אחת היא כמו עולם שלם. מעניין הנה אנשים? מעניין מה תהיה התקופה הבאה. בואו נשב כאן קצת, היא בטח תבוא בסוף ונחכה לה. היא לא תבוא. בואו נשב קצת ונחכה. ליל מנוחה וחלום, כבר מאוחר ומחר נקום ונראה איך שמגיע היום בסוף כל הילדים נרדמו פה? מה קורה פה? מי זה ישן בבית שלי? חיפשנו אותך גרגה. חיפשתם אותי כל כך הרבה? שלום, אוי אוי אוי, מתוקים, איפה באתם? נראה טוב. ידענו אש, ידענו רעם, ואהבה בת 20. ברחנו זה מזו לא פעם, אבל היינו חוזרים. וחדר זה עודו שומר זיכרון ימים יפים יותר, עקבות סופה אשר ברחה לה. כאן שום דבר אינו דומה לאשר עבר, לאשר חומק, לאשר הולך איתנו הלאה. יפה שלי, את יחידה ומחושפה שלי, מאור השחר עד ליבו, לילי אוהב אותך, אוהב עדיין. אני מכיר את כישופייך, את השקרים, את הסודות. צריך תמיד לפקוח עין, להישמר ממלכודות. ובלילות הכי קרים היו ודאי גם אחרים, שאת גופך הסיביאו נחת. הן אחרי ככלות הכל היה לי כישרון גדול להזדקן איתך ביחד. יפה שלי, את יחידה ומחושפה שלי, מאור השחר עד ליבו, לילי אוהב אותך, אוהב עדיין.